אז היי חברי, אנחנו היום עושים הדרכה. זה כאילו סרטון שאני מדריך על איך לעשות סרטון, למשל של ברול סטארס או של מיינקראפט. וככה אפשר לעשות צילום מסך, ואז מעלים את זה ליוטיוב בערוץ של אנשים שלכם. אז לוחצים על זה, ואז יש לכם לעשות כל מיני אפשרויות, אבל גם אתם צריכים להגיד את למטה כדי לבדוק אם לכם שישמעו את מה שאתם אומרים או שלא. יש לכם למעלה את הגדלים, ולמטה אם ישמעו או לא ישמעו. אז ביי!